שלום לכם, שמי ליאור ויש לי שתי בנות, אופיר ויובל, בנות 5 ו-3, ורציתי להציג בפניכם 5 אפליקציות מועדפות עליי וגם עליהן האמת, שהן אפליקציות שמתאימות לילדות בגילן, האמת שגם לילדים. אלו אפליקציות שהתקנתי במכשיר שלי, זה מכשיר סמסונג גלקסי, כך שהם מגוגל פליי ומתאימות לאנדרואיד, אין לי מושג אם יש אותם גם באייפון, אבל אני חושב שיש, באמת. אז בואו נתחיל, האפליקציה הראשונה שאני רוצה להראות לכם היא האפליקציה שנקראת בייבי ספא. בואו נראה את התמונה שלה. אוקיי. כך נראה האיקון של בייבי ספא כאמור. הרעיון של האפליקציה הזו היא טיפול בתינוק. אנחנו נפעיל אותה, אנחנו נריץ את זה קצת מהיר, אז קודם כל אנחנו עושים לו אמבטיה, שמים לו שמפו בראש וסבון ושוטפים אותו, ושוטפים אותו גם עם נטוש של המים, אנחנו נעביר את זה קצת יותר מהר, בוחרים לו איזה צעצוע נחמד שאנחנו רוצים שהוא ישחק איתו, וכנ"ל, אנחנו נריץ את זה. אנחנו יכולים לייבש לו את השיער אם אנחנו רוצים, או לגזור לו את השיער, נעשה לו תספורת קלה, נגזור לו קצת, נחזור רגע, נסדר לו את השיער, עשינו לו קצת שיער פרוע, אנחנו קצת ננסה לסדר לו עם הפן שלו איזשהו תספורת נחמדה, טוב יהיה לנו שיהיה ככה. וכאן אנחנו נלביש אותו, אני כמובן עושה את זה מאוד מהר, אבל הבנות שלי מתות על המשחק הזה, מגוון רחב של תלבושות, נבחר לו חולצה נחמדה, ונבחר לו מכנסיים, אני סתם בוחר לפי צבעים, אל תתרשמו מהעיצוב המיוחד שלי, נבחר לו כובע כזה, וגרביים כאלו, ומשקפיים כאלו, וזו אפליקציה ראשונה, אפליקציה מאוד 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 חביבה, שהבנות שלי מאוד מאוד אוהבות אותה, בסוף הציור אפשר גם לצבוע אותו, יוצאים כל מיני פרסומות, ניתן גם לצבוע אותו, לבחור צבע מועדף עלינו, נבחר צבע כזה, נעשה איזה שהוא קשקוש נחמד, אפשר גם לשמור את התמונה ולהדפיס להם את זה אחר כך, אפשר לבחור כאן כל מיני איורים נחמדים, נבחר פרפרים שהבנות שלי מאוד אוהבות, וזו האפליקציה הראשונה שאנחנו נציג בפניכם. אפליקציה שנייה היא אפליקציה מאוד חינוכית וגם משפרת מאוד את האינטליגנציה של הבנות, וזו אפליקציית ממורי. אני אישית מאוד מאוד אוהב אותה וגם משחק בה. יש בה כמה רמות לאפליקציית ממורי, בואו רק נראה תמונה שלה. באפליקציית ממורי יש מספר רמות, הבנות שלי מאוד אוהבות אותה וזה מפתח מאוד את הזיכרון, אנחנו כמובן עכשיו רק לצורך הדוגמה, נבחר יש כאן קל, נורמלי, אדוונס וקשה, אנחנו נבחר את הקל, רק לצורך בדיקה, ונבחר פליי, מקווה שנפתור את זה עכשיו בקלות. אני מסתבר שהזיכרון שלי עובד בסדר. והנה ככה שיחקנו עם האפליקציה של הממורי. אם סתם לצורך הדוגמה אנחנו נבחר רמה קשה, אז זו הרמה הקשה ביותר, ואז אתם יכולים לראות כבר כאן הרבה יותר אייקונים. וזה אני כבר לא נותן לבנות שלי לשחק, אבל אפליקציה מאוד מאוד שימושית ומאוד מאוד חמודה, אני ממליץ עליה בחום רב, ברגע שהבנות מתחברות גם מכירות לוגויים, וגם אני לא מאמין שאני אצליח כאן לעלות על משהו מקרי אפילו, אבל זה הרעיון שלה, אפליקציה מאוד חמודה, וממליץ עליה בחום רב כבר מגיל 3.
אוקיי, זו אפליקציה השנייה שראינו. אפליקציה השלישית היא גם אפליקציה שמפתחת איזשהו כישרון, וזה משהו שהבנות שלי מאוד אוהבות, זה פאזלים. אז הורדתי להם אחרי עשרות פאזלים ש... אפליקציות של פאזלים שהורדתי, משהו שאני התחברתי אליו הכי הרבה וגם הבנות שלי, זה ברבי פאזל. בואו נראה את התמונה שלה. כן, ואפליקציה ברבי פאזל זו אפליקציה כזו. אופס, אני שורף את המסך. אנחנו יש לנו כאן באופשנס פחות רלוונטי, אנחנו נחץ על פליי. כאן אנחנו נבחר את גודל הפאזל, הוא נותן לנו החל מ-2 על 3 ועד 10 עד 10. אנחנו נבחר רק לצורך הדוגמה 3.4. נותן לי כאן עשרות פאזלים שונים של כל מיני איורים. אנחנו נבחר משהו אקראי, סתם איזשהו פאזל נחמד. הנה, ניקח את השלוש האלה נחמדות. אז הוא נותן לי כאן את התמונה, ואז כאן בחרנו 3 על 4, אז זה קל מאוד. אז הוא נותן לי כאן את החלקים, ואני, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לקחת ולבחור. אפשר גם כמובן ללחוץ כאן סימן שאלה, אם הבנות מתקשות, אז ללחוץ על סימן השאלה ולראות את האיור. אפשר גם להוריד את הקווי מתאר אם רוצים, ואנחנו נשאיר אותם, כי אנחנו רוצים לפתור את זה בקלות. אז בואו נפתור את הפאזל שנייה. יש גם מוזיקת רקע שאני הנמכתי כדי שנוכל להציג את הפאזל, והנה סיימנו. זה הפאזל שבחרנו. אם רוצים אגב להוריד את קווי המתאר, אז אני מניח שזה נמצא כאן ב-Options. Inner Boards. ואז אם אנחנו נבחר פאזל, בואו ניקח משהו הפעם קצת יותר קשה, 4.5, ונבחר איזה שהוא ציר, נבחר את המלאכיות האלה. אז זה כבר הרבה יותר קשה, כי כאן המשטח שקיבלנו יהיה משטח חלק, ופאזל כאן כבר יהיה לנו ברמה הרבה יותר קשה. אבל כן, אפשר לשחק עם זה איך שרוצים. אני נכנס לכאן, אז זה כבר ייכנס לכאן, וזה לכאן. ונראה לי שהבנתם את הרעיון. אז אני, זה עוד אפליקציה שאני מאוד מאוד ממליץ עליה, וממליץ וחושב שכדאי לכם להוריד אותה לילדיכם. כן, אנחנו נסיים הכל, אני חושב שהרעיון די מובן. אז זו אפליקציה השלישית. אפליקציה נוספת שאנחנו נראה היא אפליקציה שנקראת Street Food Mania. בואו נחפש אותה כאן אצלי, איפה שנמצאת. הנה Street Food Mania, בואו נראה רק את התמונה שלה. והאפליקציה הזו מלמדת את הילדים להכין אוכל מתוך מגוון מאוד מאוד רחב של מאכלים. אנחנו כאן נריץ משהו, אני חושב שהבנות שלי מאוד אוהבות לבשל, וזה גם מלמד את הילדים, וזה אגב גם מתאים ממש אחד לאחד, כך אשתי אמרה לי איך להכין. אז בואו סתם לצורך הדוגמה, אנחנו נכין סופגניות. אז הנה, בחרנו סופגניות, הוא נותן לי כאן מה אני צריך להוסיף. אנחנו נתחיל להוסיף כפית אחת מזה, כוס חלב, כוס מים, גוררים, הוא מבקש ממני לערבב. בואו נערבב. עוד. ברגע שיהיה לי כאן סימון למטה, אני יודע שסיימתי. הופה, הנה, סיימתי. ועכשיו הוא מבקש ממני להוסיף שתי כפיות מאלה. כפית. ועוד כפית. ביצה. כפית מלח. מרגרינה. ואת העיסה שהכנו ממקודם, אנחנו ניקח, נכין, ושוב, לערבב, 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 לערבב. אנחנו נחכה לראות מתי נקבל סימן שערבבנו מספיק. אופס, ערבבנו מספיק. עכשיו אנחנו צריכים עם המערוך
קצת להאריך את הבצק, נאריך, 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 נאריך. וכאן הוא מבקש ממני לבחור איזה סופגניות אני רוצה, האם עם חור או בלי חור, בואו נעשה חלק ככה וחלק בלי ככה, הנה, אחת עשינו עם חור, אחת בלי חור, אחת עם חור, אחת בלי חור, ואחת עם חור, סך הכל, 5, 3 עם חור ו2 בלי. מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה כמובן להדליק את הגז, להוסיף את המחוות, להוסיף שמן, מבקוש השמן, אנחנו נוסיף שמן, ולתגן את, את הסופגניות. אחד, 2, 3, 4. צריך למצוא למקום במחוות, זה לא פשוט. והנה, אנחנו נהפוך אותם, אנחנו רואים שהן כבר מוכנות, ונוציא אותם. 1, 2, שלא יישרפו לנו. צא. 3, גם זה מוכן. וגם זה מוכן. כעת אנחנו נבחר את אחת הסופגניות, בואו נבחר את הסופגניה דווקא עם החור, ואנחנו צריכים לקשט אותה. קודם כל אנחנו יכולים לבחור את המפה, במקום כוכבים, בואו נבחר מפה כזו, שקצת יותר, כן, נבחר. אז המפה, מפה כזו, שקצת יותר, אנחנו יכולים לקשט אותה. מקשט אותה בכאלו, נשים כאן באמצע, אנחנו יכולים להוסיף לבבות, וברגע שסיימנו, בתיאבון נלחץ כאן על סכין ומזלג, ונאכל את הסופגניה שלנו בתיאבון. הבנות שלי חולות המשחק הזה, ויש כאן מגוון מאוד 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 גדול של מאכלים להכין, וזו אפליקציה שאני ממליץ, אפשר גם לעשות שיתוף לפייסבוק, או להכין צילום, כאן אגב אפשר לראות את כל הדברים שהם הכינו, My Foods, אז אנחנו נקבל כאן את כל מה שהם הכינו לאחרונה, סופגניות ומילקשייק וחלות ועוגות, סוכר, משהו מאוד מאוד חמוד. האפליקציה האחרונה שאני רוצה להציג לכם זו אפליקציה שנקראת Pet Vet Doctor. אנחנו נראה תמונה שלה עכשיו. כן, וזו האפליקציה. זו אפליקציה של טיפול בבעלי חיים, שאני מאוד חושב שזה גם חשוב לילדים איך שידעו לטפל בבעלי חיים. אז אנחנו נבחר קודם כל חיה. רגע, אני אסגר את הפרסומת. בואו נבחר חתול. נראה לי הכי נחמד. נלחץ על נקסט. יש לנו כאן 4 אפשרויות טיפול. להאכיל אותו, לעשות לאמבטיה, לטפל בו כווטרינר, או להלביש אותו. בואו נבחר לטפל בו כווטרינרים צעירים. כן, אז קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לבדוק, זה לבדוק לו את הלב. אז הנה אנחנו נקח את הסטטוסקופ ונבדוק לו את הלב. הלב פועם בסדר. עכשיו ניקח את המד לחץ דם ונבדוק לו. מצוין. אולי יש לו חום, ניקח את המד חום ונבדוק לו חום באוזן, לחיות בודקים באוזן כמובן. או, החתול שלנו חולה, 39.2, זה חום גבוה. ונבדוק לו באוזן השנייה. זה בודק כנראה את המוח או משהו כזה, נעיר, אנחנו יכולים להזיז את המנורה, ממש כמו רופא לכל דבר, ונלחץ על הטיפול הבא. כן, אז קודם כל אנחנו רואים שיש לו כאן קוץ שנכנסה לו ברגל, אז בואו נוציא לו את הקוץ הזו. יש לי לנעיר את המכשיר. נותן לו את הקוץ, יש לו, יש לו חברות על הגוף, אז בואו ניקח פלסטרים ונדביק לו איפה שיש לו פצע. הנה כאן יש לו פצע, וכאן יש לו פצע, וכאן יש לו פצע, ויש לו עוד פצע אחד. ואנחנו צריכים לתת לו זריקה,
אז בואו ניתן לו, ניקח את המזרק וניתן לו זריקה ביד. מצוין. ויש לו שני פצעים על הפנים, אז אנחנו עושים לו משחה על הפצעים. אופס, שם לו משחה במקום אחד, שם לו משחה במקום שני, וזהו, טיפלנו בו. גם כאן, כמו באפליקציה הראשונה, אפשר אחרי שטיפלנו בו, אפשר גם בואו נצבע אותו קצת, נלחץ על העיפרון, הפעם נבחר עיפרון צבעוני, נעשה עיפרון צבעוני עבה יחסית, ונוכל לצבע אותו, לעשות לו ריגול צבעוני מסביב, על הזנב שלו. אפליקציה מאוד מאוד חמודה, כאמור אפשר חוץ מ... נבחר הפעם את הנמר, אופס, נבחר, אופס, נצא לזה לטעות, נבחר הפעם את הנמר, והפעם נלביש את הנמר, כמו שהיה לנו פחות או יותר בספה, אז אנחנו קודם כל נבחר לו חולצה וצעיף. אני כמובן בוחר עכשיו בלי שום... ייצור אופנה. זהו, אז אלה האפליקציות. אני מקווה שהסרטון הזה יעזור לכם. תודה.